יהודים, אנחנו הולכים לעבור חג חנוכה, חג שבו מעטים ניצחו רבים, חלשים ניצחו חזקים, צדיקים ניצחו טמאים, אנשים שלא נחשבו פה ניצחו את מי שכביכול נחשב פה. אנחנו רואים בסך הכל חג חנוכה זה חג אמונה, חג הנס, חג של יציאה מאפלה לאורה. עד שאומר האדמו"ר הקדוש מקומרנה, שמי שעובר חושך בימים שלפני חנוכה, שידע שיהדות יש בו. מי שעובר מכות, טראומות, מי שעובר ימים שחורים, שידע שיש בו סממן יהודי מובהק. אחד עובר נפילות, אחד עובר קושיים, אחד עובר גירושים, אחד עובר תאונות דרכים, אחד פרצו לו לאוטו, אחד שדדו אותו, אחד גנבו לו, אחד לקחו לו, כל אחד את השחור שהוא עובר. אומר הקודש קודשים מקומרנה, שמי שעובר ימים לפני חנוכה, עובר ימים שחורים, שידע יהדות בו. כי כך היה העם היהודי, עבר דברים שחורים לפני האור. לפני שעברנו יציאה אל האור, היינו בחושך. על כדי כך שהשולחן ערוך אומר, שהרבה אנשים טועים, לא יודעים, חנוכיה אסור להדליק אותה מעל 10 טפחים. זה אומר 80 סנטימטר מהרצפה. 24 סנטים זה המינימום. לא איפה עומדת החנוכיה, אלא האורות של הנר. הנר, הקוס של הנר, שלא תהיה מתחת ל-24 סנטים מהרצפה. אבל גם שהאור של הנר לא יהיה מעל 80 סנטים. למה? כי היהדות מתחילה מלמטה. האור מתחיל מהחושך. התקווה באה מהמקום הנמוך ביותר בעולם. עד שאומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, שלמה החנוכיה נמצאת במקום כל כך נמוך? כי אין, השכינה יורדת למתחת מ10 טפחים. השכינה לא יורדת למקום הנמוך הזה. יש גבול איפה השכינה יורדת. והחנוכיה נמצאת במקום שהשכינה לא יורדת. למה? כי משם אתה מעלה את עצמך מעלה. מהחושך יוצאים לאור. ומי שנמצא בימים חשוכים, מי שנמצא בימים קשים, מי שנמצא בימים שהכל תקוע לי, לא הולך לי, כל מה שאני עושה הפוך לי, פשוט שום דבר לא זז לי, פשוט לא הולך לי בשום דבר, קשה לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקודש קודשים מקומרנה, דע לך שאתה חלק מהעם היהודי, חנוכה הוא שלך, חנוכה הוא בשבילך, לצאת מחשיכה מאפלה לאורה. יש לנו מדרש מאוד יפה, שזה בעצם כל חנוכה. המדרש מביא שהיה צדיק אחד, חסיד קראו לו. הוא לא היה סתם צדיק, הוא היה חסיד, ירון. למה חסיד? אומרת הגמרא הקדושה, מהו חסיד? מי זה חסיד? חסיד זה כל מי שמתחסד עם בריאותיו ועם קונו. זאת אומרת, אני עכשיו מחויב לעשות אחד, אבל עשיתי שתיים. ציוו עליי 3, עשיתי 4. אמרו לי, אתה לא חייב את זה, אבל אם אתה יכול תעשה, עשיתי. אמרו לי, תעזור לו, תעביר אותו כביש, אבל אני מה עשיתי? העברתי אותו כביש וגם העליתי לו את הקניות הביתה. אמרו לי ועשו לי וציוו לי והתחסדתי ועשיתי יותר. שמפה מובא עולם חסד ייבנה. הבנייה של האדם בעולם והעולם עצמו קיים על חסדים. איזה חסדים? שאנחנו לא חייבים אותם. אומר דוד המלך, כי חסיד אני. מה זה חסיד אני? כל מה שציווית אותי קיימתי. אבל גם הלכתי איתך לפנים משורת הדין בורא עולם. עשיתי מה שאני לא מצווה עשיתי. האמנתי יותר מה שציווית להאמין. כי חסיד אני. אומרת הגמרא, היה חסיד אחד. שהגיע לגיל של חתונה. ויצא להשתדך עם אישה מסוימת. והוא יוצא, פוגש אותה, נעה בעיניו, פוגש אותה פעם שנייה, מתאהב בה, יותר נכון, מבין שזאת היא, פעם שלישית, בינגו, אומר, זהו, אני רוצה אותה. בא הביתה, אומר למורו ורבו, אומר לו, רבנו, היא זאת היא, הוא זה הוא, אני רוצה אותה, אני מעוניין בה. ראו עיניי והבנתי, שמעו אוזניי והקשבתי. טוב מראה עיניים, מדבר. אני, מה שראיתי הספיק לי.
אומר המדרש, גם היא אותו דבר רוצה אותו. אבל היה במום אחד, היה במום שלא סיפרה לו, ואמרה לאביה ששימש גם כרבה, אמרה לו, אבא, נספר לו. אמר לה, עכשיו ביתי, כן, אחרי כל כך הרבה שנים שניסית, אחרי כל כך הרבה פגישות שיצאת, אחרי כל כך הרבה שלמדנו שבפעם ראשונה סיפרת ואמרו לך לא ישר, עכשיו פעם שישהו רוצה אותך, תספרי לה. נפגשה איתו פעם רביעית ואמרה לו, תקשיב, יש דבר מומבי שלא סיפרתי לך, ואני חייבת שתדע אותו רגע לפני שסוגרים. אמר לה, מה מומבך? אמרה לו שגופי נושא איתו מחלה שאין לה תרופה. אמר לה, ומה היא? אמרה, יש תקופה שמגיע האביב, אני כולי, יש לי פריחות ואני פורחת, ואני מתגרדת ואני מדממת בכל כל חלקי גופי, עד כדי שהיסורים מביאים אותי למיטה וחולי, עד כדי שהרופאים אמרו לי שיכולה להיות נשמתי פורחת מכאן לעולם הבא. ישב ואמר לה, ולמה לא אמרתי את זה מקדם? למה לא אמרתי את זה בהתחלה? אמרה, כי כל מי שנפגשתי איתו ביטל איתי את ישר את השידוחה שלי. אמרו, יפה, נאה, טובה, איך שאמרתי שאני מגרדת, פצועה, מדממת, ויש סיכוי שגם אני אפטר מזה יום אחד? לא נפגשו איתי יותר. הלך לרבו ואמר לו, רבנו, אל תשאל איזה בשורה קשה קיבלתי. אותה אישה שאני סגור ונעול עליה, כחנוכיה. מה זה כחנוכיה? אמר לו, נמוכה היא, קטנה היא, למטה היא, חשוכה היא, כאילו אין תקווה איתה. זאתי אין תקווה איתה, זאת כמו חנוכיה היא למטה. זאתי יום אחד אני יכול לקום, אני למצוא אותה, פתאום כולה, לא כבר, לא כאן. כחנוכיה! אבל דע לך שמאירה לי, היא מאירה לי את האור. היא ממש אני, זה המעשים, לפי המעשים שלי, זה ממש הבן אדם, זה מה שרציתי. שחר, זה מה שחלמתי. זה כל התפילות שלי מגיל קטן, שלימדו אותי להתפלל על דבר שאני רוצה לקבל. אל הנער הזה התפללתי. זאת הילדה שהתפללתי עליה, שאני רוצה אותה. כל מה שחיפשתי יש בה. אבל נמוכה היא ככה נוקייה ומאירה לי. אמר לו מורו, אמר לו רבו, מה פשר ארז חנוכיה? אמר לו שיש בחולי, שהחולי שלה הוא בדרגה שהיא תקועה בחיים, עייפה, לא הולך לה, חולי, סיפר לו הכל. אומר לו, אבל כנרות מהירה לי. אמר לו, ודע לך אם זה המצב, הרי אני מצווה עליך לקיים את ההלכה, שחרר אותה. תתחתן מחר. אחרי יומיים תתעלמם? תתחתן מחר עם אישה שכל היום מגרדת מדממת? אתה לא, עם כל הכבוד, ההלכה אומרת שאתה יכול לשחרר אותה. אמר לו, והאם מידת חסידות שיחתן אותה? אמר לו, חסיד? אבל זה לא נכון לעשות את זה. זה לא נכון. ההלכה אומרת שאתה יכול... שחרר אותה, לא התחתנת איתה, שחרר אותה. יבוא מישהו גם חולה כמוה, התחתן איתה. לכל סיר יש את המכסה שלו. אומרת הגמרא, אומר המדרש, מה עשה אותו חסיד? נפגש איתה וישב איתה ואמר לה, תקשיבי, אני חושש, אני מפחד, לא קל לי. התחילה בוכייה, התחילה לבכות. אומרת, הנה, אתה עוד אחד מאלה ששחררו אותי. איך שסיפרתי להם על החולי שלי, בעטו בי. הסתכל, אמר לה, עינייך, למה את בוכייה? אמרה לי, כי כנראה עם אותך, שכל כך רצית, לא קיבלתי. מי ירצני ואקבלו? את מי אני אקבל אם לא אותך? אם אתה ויתרת, מי ירצה אותי? הלכה הביתה לאביה, בכתה. הלך הביתה, ויום אחרי הודיע לשטחן שאני רוצה, הרני רוצה אותה לאישה. אני רוצה אותה לאישה. תגיד את האמת, הייתם לוקחים אחד כזו לאישה? ארז, אמת, אמיתי, כפרה עליך. אמת, תגידו לי, אני ראשון, תהיו כנים, באמת, אני... אמיתי. אתה לוקח אותה אחת כזאת, כן או לא? לא. ירון, לוקח אחת כזאת? אמיתי, ירון. לוקח אותה. אתה עם תקווה כפרה. כן, גבורת קדימה. אומרים רבותינו, התחתן איתה. ניסה לה.
עובר יום, עובר יומיים, עובר שבוע, עובר שבועיים, עוברים חודש, חודשיים, התעברה, השתבח שמו לעד. תוך שנה מהנישואים, בן זכר. דבר יפה, אה? בדיוק שנה אחרי, ביום הולדת שלו, חוגים להולדת שנה. שנה להולדת הרך הנולד. באמצע שולחן אורחים, באמצע שולחן אורחים, כשהיא חולה, יושבת בצד ושמחה, בשנת, שנה של הבן שלה להולדתו, מתיישבת, ופתאום עיניה מתגלגלות, ונופלת הצידה, התגדל והתקדש שמי רבה. נפטרה לבית הלאדים. אבל פחות זה הלכה לעולם מאושרת. נפטרה שחר. עכשיו הוא מרגיש טוב עם עצמו. אומר המדרש, הלך אותו חסיד לרבו ואמר לו, אלמן אני אלמן, שרתי אלמן, ויתום בבית יש לי. אמר לו רבו, וזה למה לא הקשבת לי, שאמרתי לך שמידת חסידותי. אמרתי לך, זה מידת חסידות. עכשיו אלמן אתה עם ילד. אמר לו, ומה נעשה רבנו? אמר לו, ועכשיו לך ומצא, לך והתפלל, שתביא אמא ראויה לבנך הרך הזה. אומר המדרש, הלך ומצא, והביא אישה, והתחתן איתה, וחי איתה, וגידלה את בנו שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, עשרים שנה. ואין להם ילד. ואז בא לרבו ואמר לו, רבנו, אני רוצה ילדים, אשתי ואין לי. מה אני עושה רבנו? אין לי ילדים, אין לי. אמר לו רבו הקדוש, בעל רוח הקודש, היה אומר המדרש. אמר לו, וזה שילדים אין לך, צא ובדוק. אצל מי הבעיה? אצל מי הבעיה? אצל בטוח לו. יש לו ילד. אז אצל מי הבעיה? אומר המדרש, אצלו הבעיה. אומר המדרש, עקר היה. ובגלל שריחם, וריחם, וריחם, ריחם עליו הקדוש. ריחם עליו. אתה ריחמת על מי שאין לה סיכוי. אתה אין לך סיכוי להיות אבא, אני ארחם עליך, תהיה אבא. אתה היית אמור להיות לא אבא, צדיק, חסיד, לא אבא, גבר, בן אדם, חבר, רב של, לא אבא. אתה תהפוך להיות אבא כי אתה ריחמת על זאת להיות אמא. אתה ריחמת על זאת לראות חופה וקידושין. אתה ריחמת, אני רחם עליך. ומפה אומרת הגמרא, למה ישבה אותה לחנוכיה, שידע בנפשו שמחושך יוצאים לאור. שמניסים, מי שעושה נס לאחרים, רואה נס בעצמו. מה זה חנוכיה? חנוכיה זה לך לאנשים הנמוכים, תדליק אותם. לך לאלה שאין להם, תוסיף להם. לך לאלה שחסר להם, תן להם. לך לאלה שבודדים, תשלים להם. לך לאלה שעזובים, תהיה איתם. זה חנוכיה. זה למה חנוכיה למטה מעשרה טפחים, אומרת התורה. שכל האור שמגיע בחנוכה זה להעיר לנמוכים. זה איזה חוכמה זה לבוא למי שלמעלה, לאהוב את מי שלמעלה, להתחבר לזה, לא חוכמה. לך תדליק את הנמוכים. לך תראה, לך תדליק את אלה שבחושך. כל היהדות זה לחשלוף את מי שאין לו. יש לי ילד שבא אליי הביתה, אני חם עם הילדים שלי, מאוד חם. אני, הילדים שלי, במיוחד הקטן שלי, מקבל ממני 400 בוסות ב-400 שניות. הוא חביב כאן. חנין, הוא כזה, יש לו חן, אתה יודע, אתה מטורף עליו. כל מי שככה רואה אותו, אומר לי, שמה זה. אבל שמגיע ילד אחד אלינו הביתה, אני בחיים לא מתקרב לבן שלי. אני יוצא מהבית. לא יכול. אני בא ואומר, אתם צריכים משהו? כן, אתם צריכים שמשהו זה. לא יכול, לא מתקרב לבן שלי, אני הולך. אני לא יכול. אני אומר לך את האמת, ארז, איך שהוא מגיע אלינו הביתה, אני יוצא מהבית, אני לא נשאר בית. אני גם לא מתקרב לבן שלי. אתה יודע למה? כי ילד הזה אין לו אבא. אני אומר, מה, אני אתן לאהבה לבן שלי וזה אין לו אבא? אני לא יכול, אני לא יכול, אני הולך. ולכמה הוא? ילד קטן, בן 8. זה
אני אומר, הילד הזה יתום מאבא, מה, אני אתן לבן שלי חיבוק, יגיד, אה, תראו, מחבק אותו ואני אין לי אבא, מי יחבק אותי? לא, אני הולך, אני לא נשאר. כל המטרה שלך זה להגביה אנשים מלמטה, ולא חסרום להוריד אותם מלמעלה. כל חנוכה זה תשתים למי שחסר לו, תוסיף למי שאין לו. כל חנוכה זה לרחם על מי שאין מי שירחם עליו. זה לתת למי שאין מי שייתן לו. זה לתמוך במי שאין מי שיתמוך בו. כל חנוכה זה.